להגיד לנועה מזל טוב? עם הגוף? כן, נועה? את מוכנה? מוכנים? איך אפשר לומר בידיים. תראו לי איך אפשר לומר. מזל טוב. איך אפשר לומר ברגליים. איך אפשר? אפשר לומר מזל טוב. בידיים. ברגליים. וטוב לי טוב לי טוב תודה לנועה. בידיים ברגליים וטוב לי טוב לי טוב מוכנים עכשיו? עם מה עכשיו? איך אפשר לומר בשפתיים. מזל טוב כך אפשר לומר מזל טוב איך אפשר לומר בלשון. מזל טוב כך אפשר לומר מזל טוב בידיים ברגליים. וטוב לי טוב לי טוב בידיים ברגליים. וטוב לי טוב לי טוב פעם אחרונה. בידיים